שלום וברכה, אנחנו מתחילים היום בעזרת השם סימן קפ"ט. סימן קפ"ט, סימן מאוד חשוב, שעוסק בכל דיני הריסת. אז אנחנו מתחילים בסעיף א', בדין העונה הבינונית. הגמרא בנידה דף ט"ו אומרת לנו שאיש שעזב את אשתו בחזקת הרע, הלך עשה לעסוק במלאכתו, לפרנס את ביתו, חזר הביתה, אז אשתו בחזקה שהיא טהורה. אומר שהאיש במה דברים אמורים, כשהוא הגיע בתוך ימי עונתה. מה הפירוש שהגיע בתוך ימי עונתה? מה הפירוש דברי ריש לקיש? אז הרמב״ם מסביר שימי עונתה הכוונה, הזמן שהיא אמורה לראות בגלל החישוב של הרסת שלה. אז אם הבעל הגיע בעצם בעונה הסמוכה לבסתיו, אז אסור לו, אם הוא הגיע אחרי הזמן הזה, אז הוא אסור לו לבוא אליה, אלא אם כן הוא שואל, אסור לו לבוא עליה בתוך העונה, בעונת הפרישה, כן? אחרי זה ולפני זה היא מותרת. בסדר, זה הרמב״ם, כבר דיברנו עליו, למה הוא לא מחשבן את השבעה נקיים וכו'. רש"י פירש שהכוונה ימון, אתה הכוונה שמדובר על אישה שיש לה וסת קבוע, כן? ואנחנו מטילים על האישה הזאת, כן? גם כן את החשש של עונה. מה זה עונה? עונה בינונית, דהיינו 30 יום. רוב נשים רואות ל-30 יום. לכן אומר רש"י שהאישה הזאת, בעלה לא יבוא עליה אם עברו 30 יום, מבלי לשאול את פיה מה קורה, האם היא ראתה או לא. הראשונים האחרים חלקו על רש"י, והם לא הבינו, אם באישה מדובר שיש לה וסת קבוע, למה שנצריך אותה, את החשש של רוב הנשים? לאישה הזאת יש וסת קבוע, למה שנדון איתה על עונה ולא? באמת, הרמב"ן, הרדב"א, הרשב"א, הם אומרים, מדובר, לדברי ריש לקיש נאמרו באישה שאין לה וסת קבוע, ובאישה שאין לה וסת קבוע, אנחנו חוששים לעונה ה... לעונה הבינונית, ועונה הבינונית זה 30 יום. הרמב״ם לא מדבר על עונה בינונית, אין מושג כזה ברמב״ם. עוד מעט נזכיר את זה. טוב, עכשיו, הרשב"א למד מדברי רש"י, כן? שיש לפרוש מאישה בעונה הבינונית, כן? והוא למד מהגמרא בנידה, דף ט', שמה זה עונה בינונית? 30 יום. שהגמרא אומרת שאישה כדי להיות מסוג וקטע דמים, אז שלוש עונות היא לא רואה. מה זה שלוש עונות? 90 יום. אם כן, עונה אחת זה 30 יום. אם כן, אנחנו לומדים שאישה שאין לה וסת קבוע, אז אנחנו נותנים לה עונה בינונית, היינו 30 יום, ועונה בינונית זה העונה שלה, שבעצם צריך לפרוש ממנה. וכך פסק השולחן ערוך. ושולחן ערוך הרב הוא חלק על הדין הזה. הוא אמר, הדין הזה אינו מוכח כלל. קודם כל, הרמב״ם והריף לא הזכירו בכלל את המושג של עונה בינונית, כי הרמב״ם והריף הם פירשו את הסוגיה בעונת וסתה, לא בעונה בינונית. גם רש"י לא אמר שיש חיוב פרישה בשעת וסתה. רש"י אמר בעצם וגם הרמב״ן ואחרים, כן? שבעצם אנחנו אומרים, וכי האישה הזאת לעולם לא תראה? אז מן הסתם היא רואה כרוב הנשים. אז אחרי 30 יום אנחנו צריכים לומר, מה, וכי לעולם היא לא תראה? רוב הסיכויים שהיא ראתה, ולכן צריכים לשאול אותה. אבל אתה לא יכול ללמוד מזה שיום ה-30 הוא עונת הפרישה. אתה יכול ללמוד מזה שאחר 30 יום יש לחוש שמה ראתה. אבל אתה לא יכול ללמוד מזה על יום ה-30 שהוא היום שהיא אמורה לראות. כלומר, רוב נשים רואות מ-30 ל-30 אין הכוונה שהן רואות ביום ה-30, אלא הכוונה שהן רואות בתוך ה-30, ה-30 יום. לפי זה, שימו לב, בעצם חוץ מהרשב"א, כמעט ואין לנו ראשון שמדבר על עונה בינונית בתור עונה קבועה לאישה שאין לה וסת. כן.
ואם האישה שאת הווסת קבעה ווסת, כאילו, ואתה שלוש פעמים, היא עדיין חוששת לא, לא. גם לרשב"ל. גם לרשב"ל. טוב, עכשיו, שימו לב, זה דבר חשוב. בהקדמה לספר שערי קדושה, הרב רצבי, הוא כתב שבאמת, מאחר, ויש פה מחלוקת גדולה, כן? ומנהג בני תימן היה כמו הרמב״ם והריף שלא לחוש כלל לעונה בינונית, כן? עכשיו, למעשה צריכים לנהוג כמו השולחן ערוך, כן? לחוש עונה בינונית. אבל אם יש זוג שמבחינת שמירת תורה ומצוות הוא חלש ויש צורך להקל להם, אז צריך לדעת שעונה בינונית זה עונה שהיא לא כל כך מוסכמת. היא נפסקה בשולחן ערוך, אבל מבחינת הראשונים היא לא כל כך מוסכמת, לכן יש מקום להקל בזה, כמובן, בשעת הדוחק ואחרי בדיקה מדוקדקת, האם הדבר הזה יועיל. עכשיו, מה הזמן של עונה בינונית? אז צריך לדעת שנחלקו בזה הפוסקים. עתז, הלירוש, החכם צבי, עונה בינונית זה 30 יום, כתוב בגמרא 30, 3 עונות זה 90 יום, עונה בינונית זה 30 יום. אבל החולים קיבלו את ה... באופן כללי, החולים קיבלו את השולחן ערוך. כן, כן, אמרתי, הלכה כמו השולחן ערוך. צריך לדעת שאם יש דוחק, שאם יש דוחק, העונה הזאת היא לא עונה מוסכמת. אני אומר, אז דעת הרשב"א, והיא דעת יחיד, והשולחן פסק אותה וכל החולים קיבלו את זה. נכון. מה הרגע שהשולחן ערוך קיבל את זה? לכו אל יוסף. אנחנו עושים כמו מרן השולחן ערוך, ודאי לכתחילה. כן? בדיעבד, ותהיה לכם מי ש... מי שהעיר בדבר הזה. לא, גם רש"י לא כתב את זה. זה בדיוק, המחלוקת היא גם בהבנת רש"י. רש"י אמר שאחרי 30 יום היא צריכה לשאול שאלה. זה לא אומר שהיא ראתה ביום ה-30. הרש"י הבין ככה ברש"י. הרש"י גם ככה ברש"י. בסדר. עוד פעם, זה פירושים ברש"י. השולחן ערוך הרב אומר, זה לא פשוט ברש"י. הוא חולק על זה. בסדר. עכשיו, נכון. אז אמרנו. הרבה אחרים אומרים, מה זה? 30 יום. החוות דעת אומר, לא, לא 30 יום, 31 יום. למה? כי הפשט הוא שתוך 30 אתה לא שואל, ב-31 אתה שואל. כלומר, אחרי שעברו 30 אתה שואל. אז מה זה היום שאתה שואל בו? היום ה-31, כן? אז ככה הוא רוצה, הוא רצה לומר, גם כתוב בגמרא בנידה, כן? אז... עכשיו, זה לא ראייה, כן? כי לכאורה, בתוך 30 פשוט, היום ה-30 הוא אסור פשוט. זה לא יעזור לשאול, כן? וב-31 אפשר לשאול, ואז תהיה מותרת. לכן, הפרישה היא ביום ה-30 ולא ב-31. הוא הביא עוד ראייה בגמרא נידה דף ט', הגמרא שם אומרת שה-30 יום של עונה זה 20 של טהרה ו-10 של טומאה. אז הוא אומר, מה אתה רואה? שאחרי 10 של טומאה ו-20 של טהרה, אז מתחיל בחדש חשש. אז מתי מתחיל החשש? ב-31, כן? גם זה לא מוכר. אולי הכוונה של 20 של טהרה, כמעט, ובסוף היום ה-20 היא רוע. הגמרא שם לא עוסקת באמת בדין פרישה, אז היא עוסקת בדין חישוב סטטיסטי, כמה זמן אישה לא אמורה לראות כדי שאנחנו נאמר אם יסעו לקדמי. 90 יום, זה הרעיון. טוב, על כל פנים, דעת החוות דעת 31 יום. יש לנו דעת שלישית פה, דעה חשובה, דעת השח. השח אומר, זה לא שח פה במקום, זה שח בסעיף קטן למד, אבל אני מביא אותו פה כי הוא, זה ענת קמיניה פה. השח אומר, אין דבר כזה עונה בינונית. השח בעצם יש לו קושייה. הוא אומר, מה זה עונה בינונית? אם אתה אומר שבאישה הזאת אני חושב שעונת החודש, אז למה שאני חושב שעונה בינונית? ואם אני חושב שעונה בינונית, למה שאני חושב שעונת החודש. לכן הוא אומר, דע לך, יש בעצם רק עונה אחת, זה נקרא עונת החודש. רק רוב החודשים הם מלאים, לכן עונת החודש באיזה יום היא יוצאת? ביום ה-31. ה-31. עכשיו, החכם צבי הקשה על השח, אומר, אני לא מבין אותך, אבל הנה, כתוב בשולחן ערוך, כתוב בראשונים, עונה בינונית, וכתוב גם עונת החודש. אז אתה רואה שזה שני דברים שונים. מסביע חוות דעת, אני אסביר לך. באמת, לפעמים עונת החודש היא רק עונת החודש, ולפעמים היא גם עונה בינונית. ומה הכוונה?
אם אני אומר עונה בינונית, למה אני מתכוון? אני מתכוון לומר שהעונה הזאת היא בשבילה כמו עונה קבועה. מה נפקא מינה? נסביר. בסעיף ד' אנחנו נראה שאחרי עונה בינונית, אישה אסורה לשמש בלי בדיקה. מה שאני כן, אחרי עונת החודש. מסביר החבודה, זה הכוונה. כשיש עונת החודש לבדה, למשל, לאישה יש בסט קבוע. פעם אחת שינתה, אז בגלל הפעם אחת ששינתה, מה אני מחשבל לה? עונת החודש. העונת החודש הזאת היא, יש כנגדה וסט קבוע. לכן עונת החודש הזאת היא, זה לא וסטה של האישה. ומה יהיה הדין? אחרי שעבר העונה, היא מותרת לבעלה גם בלי בדיקה. לעומת זאת, אם מדובר שאישה שאין לה וסט קבוע, אצלה עונת החודש היא עונה בינונית. כלומר, עונת החודש היא העונה שבאמת כנראה זה העונה שלה, זה הווסת הקבוע שלה. ולכן במצב כזה מה יהיה הדין? אחרי שתעבור העונה, להצליח אותה בדיקה כדי לשמש עם בעל. טוב, בשולחן ערוך הרב כתב שעיקר לדינה כדברי התז, החכם זבי, פשט מרא, שאנחנו מדברים על 30 יום. אבל דעו לכם, בכמה קיצורים של אחינו האשכנזים, אז החוות דעת מובא להלכה, לחוש ליום ה-30 וליום ה-30 ו... ליום ה-30 ויום ה-30 ו... יום ה-31, זה חומרה די נפוצה. זה חומרה די נפוצה, לחוש לשניהם, גם 30, גם 30 ו... איפה נוסעים אוזרות? אה? איפה נוסעים אוזרות? מי שעובר אוזרות. ועושים גם את האוזרות. גם 31 לא עוזרות? כן, גם 31 לא עוזרות. עוד שנייה נראה, מה זה העונה בינונית? אז הקרדיו פליטי אומר, דע לך, בעונה בינונית יש חומרה מיוחדת. שעונה בינונית זה כל היום. למה? כי עונה בינונית זה לא השעת הבסק שלה, אלא עונה בינונית זה חישוב סטטיסטי של רוב אנשים. לכן החישוב הסטטיסטי של רוב אנשים אומר שאירוע מ-30 ל-30. ולכן אני לא הולך לפי העונה של יום ולילה, אלא כל אותו התאריך של ה-30 אני עושה אותו. הסדרת הרב חלק על הדבר הזה, כי הוא אמר, לא מצינו רמז לדבר הזה, הם הראשונים. הראשונים דיברו על עונה, ולכן מדובר על עונה. אז שימו לב באמת, הפוסקים הספרדים, בראשם הרב טרד הבית, הם אומרים, המנהג הוא 30 יום, וזהו, ורק העונה שהיא ראתה, וזהו. אחינו האשכנזים, בהרבה מאוד קיצורים, הם פוסקים גם את החוות דעת, דהיינו 30 ו-31, וגם את המוזרוע, דהיינו עונה לפני כן, או לכל הפחות הקריטי ופליטי, דהיינו התאריך. ואז לכן הם עושים גם 30, גם 31, שני הימים לגמרי, גם יום וגם לילה. יש מקום להקל להם בעונה שלפני, כלומר לא בעונת הראייה, אלא בעונה שלפני, לצורך מצוות עונה, או פיריה וריביה. מה את העונה שלפני עוד ארוך? כן, בעונת כאילו בעונת הקריטיום פליטים. אה, לקריטיום פליטים, זאת אומרת, זה ממש למה, ועוד עונה לפני כן, כאילו. זה לא עונה לפני כן, זה הקריטיום פליטים. זה תמיד, התאריך עצמו הוא עשור. אבל למה שהוא לא יעשור את העונה שלפני התאריך? לא, כי הוא אומר, זה סטטיסטי, אנחנו אומרים שהוא רואה 30, אז ביום ה-30 זה היום ה-30. אבל יש לנו זרוע עכשיו. לא. אתה יכול להוסיף גם את האוזרוע. כן, כן, זה מה שאני מתכוון. אה, כן. אם אתה עושה גם את הקריטיום פליטי, גם את האוזרוע, אתה עושה מלפני ומאחרי. אם מי שראתה בלילה, אז לפי האוזרוע אתה עושה את היום לפני, לפי הקריטי אתה עושה את היום אחרי. הנה אחרי. אז היא אסורה שלוש שעות. אתה עושה 30, 31, זהו. בסדר? אז אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם. עד כאן. מה? יש מי שנוהג את זה? בטח. 33 זה ימים. אה, הרבה נוהגים את ה-30-31. הרבה נוהגים 30-31. אמרתי לו, האשכנזים בפנטלים נוהגים 30-31. זה מה שמופיע בקיצורים, בקיצור הלכה, אמרתי לך. מקילים לצורך מצוות עונה או פריה וריביה. אבל לא, סתם ככה לא מקילים. סעיף ב'. עכשיו, כיצד קובעים את הווסת. עכשיו קודם כל שימו לב פה, השולחן ערוך מדבר בעצם על וסת ההפלגות וווסת החודש וווסת הדילוג.
כל הדינים האלה נלמדו בסוגיה אחת, בדף נידה, נידה דף סמך דלת עמוד א', מחלוקת רב ושמואל לגבי אישה שראתה בדילוג ט"ו, ט"ז, י"ז, רב אומר כמה עלה וסת, שמואל אומר לא, צריך שתשלש בדילוג ט"ו, ט"ז, י"ז, י"ח. לא נדון עכשיו בפסיקת ההלכה, אבל בעצם מה שעולה מהסוגיה, ככה למדו כל הראשונים כמעט, שהמחלוקת היא בדילוג. אבל אם אין דילוג, אלא אירוע ט"ו, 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 אז כולם מסכימים שהיא קבעה לה בעצם ביום החודש, כלומר בט"ו, כנ"ל היא קבעה בעצם להפלגות. כלומר, כל המחלוקת רב ושמואל זה שיש דילוג, אבל אם אין דילוג, אלא זה אותו תאריך, כולם מסכימים שבשלוש פעמים קבעת וסת ליום החודש, ובארבע פעמים, דהיינו שלוש הפלגות, קבעת וסת להפלגה. מוסיף השולחן ערוך שגם אם לא קבעה עדיין חוששת, דהיינו, זה מה שאמרנו בסוגיה בנידה בדף ס"ג עמוד ב', שאישה, גם שיש לה וסת קבוע, ופעם אחת הייתה לה זליגה לראות ביום אחר, אז היא צריכה לחוש לפעם אחרת גם להפלגה החדשה וגם לעונת החודש החדשה. הדבר הזה יעקר בפעם אחת. שואל תוספות, אם ככה, אם היא ראתה בט"ו וט"ז, למה שלא נחוש לי"ז? אומר תוספות, לא חוששים לדילוג בפעם אחת. חוששים לתאריך החודש בפעם אחת, חוששים להפלגה בפעם אחת, אבל דילוג זה משהו מאוד מאוד נדיר, לא חוששים לדילוג אלא אם כן קבעה וסת. סעיף ג', אישה שקבעה וסת לשעות ולא לימים. בגמרא, במשנה, בגמרא, בנידה ס"ג עמוד ב', יש לנו מחלוקת בין רבי יהודה ורבי יוסי לגבי אישה שרואה בשעה קבועה. היא רואה כל 30 יום בשעה 5 בצהריים. רבי יהודה אומר, מי שרואה כל 30 יום בשעה 5 בצהריים, היא אסורה כל היום. רבי יוסי אומר לו, היא אסורה רק משעה 5 בצהריים. הלכה כרבי יהודה, שאנחנו לא מחשבנים את השעות. אומר הראב"ד, דע לך, מה שאנחנו לא מחשבנים את השעות, זה כשיש לה וסת קבוע גם לימים וגם לשעות. ובעצם אנחנו אומרים, הרי היא רואה כל יום 30. ובדלתא היא ראתה ב-5, אבל סוף סוף היא רואה כל יום 30, אז יכול להיות שפעם הבאה תראה ב-1. אבל אישה שאין וסת קבוע לימים, רק לשעות. כלומר, לפעמים רואה ב-29, לפעמים ב-31, לפעמים ב-32, אבל תמיד היא רואה בשעה 3. אומר הראב"ד, באישה כזאת, גם רבי יהודה יודע שהיא אסורה רק משעה 3 ואילך, כלומר, כשאנחנו נחשבן לה עונת הווסת, עונה בינונית וכדומה, זה רק יהיה משעה 3 ואילך. הראב"ד הביא ראיה לדבר הזה, ממה שרצינו בגמרא בדף ס"ו עמוד א', שהייתה אישה שכל פעם שהייתה חוזרת מהטבילה, הייתה רואה דם. אמר לה רבי יוחנן, כנראה שהחברות עושות לך עיניים, כן? תלכי ותיבעלי לו על הנהר. כן? אז מה אתה רואה? שלמרות שהיה לה שעה קבועה לראות, ותראו אותה לפני אותה שעה. כך מביא הרב. עכשיו איזושהי טבלה תמיד באותה שעה, כאילו. הרגע, עוד שנייה. אז באמת, השולחן ערוך פסק את דברי הראב"ד, שאישה שאין לה וסת לימים, אבל רק לשעות, היא אסורה רק מאותה שעה ועת. אתה מבין שמה הכוונה? מה זה לשעות? הכוונה לזה שהוא מאורע. הוא הבין בסוגיה, בראייה של הראב"ד, שהייתה רגילה לראות בטבילה. אז הוא אומר, כל פעם שיש לה מאורע מסוים, אז היא אסורה באותו המאורע. האחרונים האחרים חלקו עליו, אומרים, זה לא פשט בראב"ד. חוץ מזה, זה ודאי שאם זה תלוי במעשה מסוים, אז שהיא אסורה רק משעת מעשה ואילך. אלא, הכוונה של הראב"ד באמת לשעה קבועה בשעון. והראייה שהוא הביא, שהיא הייתה טובלת בשעה קבועה. ואמרו לה בעצם, שתיבעלי לפני השעה הקבועה. עד כאן סעיף ג', סעיף ד', סעיף קצר, כבר דיברנו בזה. אישה שיש לה וסת קבוע, אסורה לשמש עד שתבדוק. ראינו בזה את הדין הזה בסימן ק"ד בסעיפים ח' וט'. ראינו מחלוקת הראשונים בדין הזה, האם אישה שיש לה, מה קורה אחרי עונה הסמוכה לווסת.
שיטת המורדכי, שאישה חייבת לבדוק בתוך העונה, ואם היא לא בדקה בתוך העונה, היא אסורה לבעלה. שיטת התוספות, היא חייבת לבדוק בתוך העונה, ואם לא בדקה בתוך העונה, תבדוק לאחר העונה כדי להיות מותרת לבעלה. שיטת הרי והרמב"ם, צריכה לבדוק לכתחילה בתוך העונה, אבל אם לא בדקה בתוך העונה, הרי מותרת לבעלה לאחר תום העונה. השולחן ערוך בסימן קפ"ד הביא שתי דעות. כן? הביא שתי דעות, גם דעת הרמב"ם והריב, וגם דעת התוספות והרשב"א, כן? פה הוא סתם להלכה כמו הרשב"א. דהיינו שאסורה לבעלה עד שתבדוק. ואולם, ואולם, זה אמור דווקא באיזה עונה? בעונה בינונית. אבל לא בשאר העונות, שימו לב, מה הסיבה? הרשב"א הרי, מאיפה הוא למד את הדין הזה? הרשב"א למד את הדין של עונה בינונית, הבעל שחוזר, הוא לא יודע מה קורה עם אשתו. ומה הוא מחשב? את העונה... הוא מחשב את העונה הבינונית. למה הוא לא מחשב את עונת החודש? כי בעצם, הרגע שעברה עונת החודש, האישה מותרת בלא בדיקה. רק בעונה בינונית היא צריכה בדיקה. לכן, היא צריכה, הוא צריך לשאול אותה האם היא ראתה, וגם אם היא, אם היא, אם היא... בדקה, כן? אם היא בדקה, כך מסביר הגר"א בדברי הרשב"א, ואם כן, למעשה, שימו לב, לפי השולחן ערוך, אישה שעברה לה שעת, אישה שיש לה וסת קבוע כמובן, אישה שיש לה וסת קבוע מעדין, אחרי שעבר לה שעת וסתה, אסורה לשמש עד, עד שתבדוק, אישה שאין לה וסת, אין לה וסת, אז בווסת החודש ובווסת ההפלגה מותרת לשמש בלי בדיקה, אבל אחרי עונה בינונית שהיא עונתה, אסורה לשמש בלי בדיקה. אבל שימו לב כמובן, למרות שאנחנו מתייחסים לעונה בינונית כאל וסתה קבוע של אישה שאין לה וסת, היא נעקרת בפעם אחת, היא לא צריכה שלוש פעמים כדי לעקר. אז הכוונה היא כזאת, יראה, אישה שיש לה וסת רגלת לעוד כל שלושים, באמת היא רואה כל שלושים, נגיד כל 25, היא רואה כל 25. אז אם פעם אחת זה הגיע ל-30, עדיין היא חוששית ל-25 שלוש פעמים. כי הייתה רגילה לראות 25. אבל אנחנו לא נגיד שהיות והעונה הבינונית היא העונה הקבועה שכל אישה שלה וסת, שכל פעם היא תצטרך 30-30-30 מהפעם האחרונה שהיא ראתה. אלא בפעם אחת שהיא לא ראתה באותו יום, סימן, נעקה. אנחנו מחשבנים עכשיו לפי הראייה החדשה. זאת הכוונה, וזה לא כמו תורת השלמים. ולמה החברה של הבדיקה, שהיא לא בדקה, היא צריכה לבדוק, שוב, צריכה לבדוק כל עוד, היא אסורה כל עוד היא לא בדקה, זה רק בעונת ה... רק בעונה הבינונית, כי העונה הבינונית, זה בעצם, העונה הבינונית, זה העונה שאנחנו אומרים שרוב נשים רואות בעונה זו, ולכן ענייננו, זה נחשב כמו עונתה הקבועה שלה. אבל היא כבר ראתה בחודש, החודש יותר חזק אצלנו. מה? חודש אמור להיות יותר חזק. אז אמרנו, יש צד כולה, יש צד חומרה. יש צד חומרה מצד שלאישה הזאת אין בסט קבוע. ולכן, אם אנחנו לא יודעים, אז מבחינה סטטיסטית, העונה הבינונית יותר חזקה. אמרנו, יש מקום להחמיר גם בעונת החודש ובעונת ההפלגה מצד שבדיוק זו העונה שלה. אבל שולחן ערוך בזה לא החמיר. שולחן ערוך החמיר רק בעונה הבינונית. ברוך ה' לעולם, אמן.